נאום הנדסת הודעה מספר 69, והפעם על חנוכריסמס. ביום חמישי האחרון פרסם קצין משאבי אנוש של פיקוד צפון איגרת ברכה. חציה הראשון של האיגרת הוא ברכה לרגל חג החנוכה, תוך ציון ניצחון החשמונאים על היוונים וחזרת המלכות לישראל, ואילו חציה השני של האיגרת הוא ברכה לרגל חג המולד הנוצרי. מחבר האיגרת מדגיש את המשותף לשני החגים הללו, או כפי שזה מכונה בפרסומות, חנוכריסמס. לא יכולה להיות הנדסת תודעה גדולה מכך. חג החנוכה מציין את המאבק על רוחו של עם ישראל ועל תקומתו המדינית והלאומית, ההפך המוחלט מהקמת הנצרות, שטענה שאלוקים עזב את עמו ישראל ושהיא המחליפה שלו מכאן ואילך. זו הנצרות שניסתה ומנסה במשך 2000 שנה להמיר את רוחו ואמונתו של עם ישראל. תקומת ישראל בכלל וקיומו של צה"ל בפרט מהווים סתירת לחי לאותה דת שרצתה להוות תחליף לעם ישראל. אני ממליץ לרמטכ"ל היוצא ולרמטכ"ל הנכנס לשרש דעות ותפיסות כאלו מצה"ל ולהחזיר אותו להיות צבאה של המדינה היהודית. תודה רבה.